תרגילים, לא רק לעשות את השלב. יפה, תסתובב. נועם, קדימה, גם לעשות תרגילים. מטה! חתול השני עוד פעם, פה באמצע. אני נותן הערות עכשיו, זה הערות שלי גם נכונות לגבי כולכם. נועם, אם אתה רוצה לקבל ניקוד, צריך לעשות בסופו. אם לא, רק לא יהיה ניקוד, רק הוא מנסה. אם אתה עושה עם פולס הרעי, כופף את הרגליים כמו שצריך, למשוך כמו שצריך. אחרת זה לא שווה כלום. הג'ימה. יופי נועם, כן, תמשוך. יופי נועם, עמית, אתה עושה גם אתה תרגילים עכשיו, אתה לא עושה? שים ביטוקים גם. יש רעש, יש רעש. יש רעש. מטה! סלום הזה. אחד מהשני. מי ניצח? מי חושב שנועם ניצח שיצביע? שנועם. ללחוץ ידיים איפה שקרב שניכם. יפה. עמית, עמית, עמית.